חמודה בעולם בסכנת הכחדה. צבים הם יותר מסתם בעלי חיים עם שריונות. יש להם תפקידים חשובים בטבע, לאכול יצורים חיים ולאכל על ידיהם. מסתבר שיותר מרבע ממיני הצבים שחיים על פני כדור הארץ נמצאים באסיה. אז למה בעצם הצבים בסכנת הכחדה? יש לזה שלוש סיבות. אחד, בתי הגידול הטבעיים שבהם גרים הצבים נהרסים, וכשהם חוזרים ליבשה, אין להם לאן לחזור. שתיים, צדים צבים למאכל. בתרבות של מדינות רבות באסיה מאמינים כי אכילת בשר הצב יכולה לרפא את הגוף ולהגן עליו. איכס, מה נסגר איתכם אנשים? מה אם פשוט לאכול פיצה? הדבר השלישי והכי נורא, שצדים צבים ומוכרים אותם כחיות מחמד. אז למה בעצם צבים כל כך חשובים? ביצי הצבים משמשות טרף לבעלי חיים רבים, כמו דגים, נחשים, תנינים ועוד. אם הצבים יכחדו, בעלי חיים רבים יצטרכו למצוא מקורות מזון חדשים. כטורפים, יש סוגי צבים שאוכלים גם צמחים וגם בעלי חיים, והם מסייעים לצמחים לפזר את הזרעים ולהתרבות. ואחרון חביב, יש צבים שאוכלים בשר לעתים קרובות, אז הם ניזונים מבעלי חיים מתים. על ידי אכילת בעלי חיים מתים, הצבים שומרים על המערכת האקולוגית נקייה. אתם יכולים לדמיין עולם ללא צבי הנינג'ה? בלעדיהם גם כל הפיצריות ייעלמו. בואו נרגע. יש עוד הרבה דברים שאפשר לעשות. וגם הצופים שלנו יכול להיות חלק בזה. כנסו למאמר באתר פרונטירס, מדע לצעירים. ותקראו איך אתם יכולים לעזור לצבים. עד כאן למהדורה שלנו היום. נתראה בפעם הבאה. עם עובדות חדשות, מחקרים מפתיעים ועוד. ועד אז...